דין אייל בסר גליק, אנחנו שווים אליך ועורך הדין בסר גליק, אנחנו באמת רוצים לדבר על מה צפוי לקרות היום בדיון בשני חלקיו, ומה צפוי בעצם לבוא לפתחם של השופטים, מה הנקודות המרכזיות כמו שאתה רואה אותן הבוקר הזה? קודם כל בוא נתחיל בדבר הבסיסי, על שלטון החוק שכולם מדברים עליו, כולם צריכים להגן, בין אם זה התביעה ובין אם זה הגנה, וכולם צריכים להתנהל לדעתי בתוך אולם בית המשפט, אבל מה לעשות שכל הצדדים עושים צערי, שהדיון הזה יתנהל בתוך הכותלי בית משפט. חלק רוצים דחיית בחירות, חלק רוצים לנהל את התיק בתקשורת, חלק רוצים לפנות לסנגור של ראש הממשלה בכל מיני האשמות, וכולם בסופו של דבר, לצערי, לא מנהלים את התיק כמו שצריך להתנהל בבית משפט. מה שצפוי זה שני חלקים. חלק ראשון זה מענה, מודה לא מודה, האם אני לוקח אחריות, האם אני בתור נאשם לוקח אחריות על חלק מכתב האישום. אני מניח אגב שחלק מהדברים בכתב האישום יאושרו, כמו למשל שם הנאשם, מענו וכדומה ושאר הנאשם, אבל שאר הדברים תהיה מחלוקת עובדתית ומשפטית. החלק השני לאחר ההודעה שאני מניח שתינתן בכתב המענה והתשובה לכתב האישום, הוא חלק שבו למעשה לוקחים ומדברים על טענות מקדמיות, כמו אכיפה בררנית, כמו למשל העובדה שזה ניסיון הרשעה תקדימי לצורך העניין סיקור תקשורתי, כמו למשל העובדה שהופעלו אמצעים פסולים על גבי החוקרים. בית המשפט יצטרך קודם כל לכנס את הצדדים, זה התפקיד הכי חשוב שלו, לתוך האולם המשפטי. אחד מהדברים שצריך לעשות פה זה לנהל תיק, ותיק מתנהל בצורה אובייקטיבית, בלי רעשי רקע, או תוך התעלמות מרעשי רקע שכל הצדדים מנסים לעשות. הדבר השני, שבית משפט לרוב בתעלות מקדמיות, נמצאים איתנו עכשיו עורך הדין גל לברטוב, לשעבר מנהל המחלקה הבינלאומית בפרקליטות, וגם עורך הדין עמית בחר, בכיר לשעבר בפרקליטות מיסוי וכלכלה. שלום לשניכם. בוקר טוב. אני רוצה להתחיל איתכם בפתח הדברים בצד הטכני של הדבר. אנחנו יודעים שהמענה לכתב האישום מוגש כבר ב-18 בינואר. הבוקר הזה, מה אנחנו צפויים לראות עורך הדין בחר בבית המשפט המחוזי בירושלים? קודם כל, רק תרשי לי רק לומר, התייחסת לבקשה של ראש הממשלה שלא לבוא להפגין, עוד בקשה כזאת ועבדנו, כי הבקשה הזאת היא מוצדקת בגלל נסיבות הקורונה, אבל מי שראה את מה שכתוב בה, כתוב, אל תבואו, למרות שאתם יודעים שיש כאן תפירת תיקים, ומערכת שהיא נגדי במטרה להפיל ראש הממשלה וכאלה וכאלה מסרים שכבר שמענו בעבר. עכשיו, כל נאשם חש סערת רגשות וצורך אישי להתגונן, והדבר הזה אין לי מילה וחצי מילה. אבל מר נתניהו לא רק נאשם, הוא גם ראש ממשלה, מנהיג המדינה, הוא גם אחראי, הוא המנהל בפועל, וגם אלה של התובעים ושל כל המערכות של השלטון הציבורי, ויש לו תומכים רבים. ואי אפשר שלא לומר, נאשם בהחלט רשאי ולהגיד, אני זכאי, הפרקליטות טועה, הפרקליטות תביעתית מדי, היא נעולה על קונספציות משפטיות וכן הלאה וכן הלאה, או שהיא לא יודעת לנתח את העובדות, זה תמיד נשמע וצריך להישמע. אבל לקחת את הצד הזה כבר קדימה, לומר שזה נעשה מתוך מניעים פסולים, זו אמירה לא אחראית, צריך לגנות אותה, צריך לומר שבית המשפט הוא הגון, הפרקליטות, שוב, אלא אם כן יימצא שלא, אבל הפרקליטות עושים את עבודתם, הסנגורים עושים את עבודתם, יש גם בימים אחרים התכתשויות בין ההגנה לתביעה. שוב, זה קורה הרבה פעמים בתיקים, אבל פה אני הייתי מציע להם, כעורכי דין, להנמיך את הלהבות התקשורתיות, לאפשר לבית המשפט לעשות עבודתו. אז בואו באמת ניגע עוד לפני שאנחנו מדברים על הפרשנויות, מה צפוי לקרות שם. הפן הטכני שבדבר, עורך הדין לברטוב, מה אנחנו צפויים לראות בשעות הקרובות באולם בית המשפט? האם ראש הממשלה גם ידבר, או שמה ייתן לפרקליטים לעשות את העבודה הזאת? לא, בשלב הזה הוא ממש לא חייב לדבר, עורכי הדין אמורים להגיב לעובדות, לכתב האישום, ממודים, לא ממודים, מן הסתם לא ידעו, אז אלה דין מבטרים, אלה דין לא מבטרים, מן הסתם זה לא אסטרטגיה כאן לוותר. הדברים יעשו יחסית, אני אומר, בקצרה, חלק מהם בכתב, אבל אני חייב להצטרף לחברי עמית בחר, המשפט הזה הוא ממש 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 לא ברמה הטכנית, הנאום הזה של ראש הממשלה שאומר, תחזיק אותי, אל תבוא, אבל רוטפים אותי, הוא בהמשך לנאום הבלהות שלו, שהוא מוקף בשריו, תומכיו, חנפניו, בבית המשפט, כשהוא בא ועם כל הכבוד משקר,
ביודעין לציבור, לציבור תומכיו, ואומר שכל המטרה היא להפיל ראש ממשלה מהימין. עכשיו כבר שמעתי שבכלל המטרה היא למנות את לפיד. זאת אומרת, אלה דברים שמופנים לבס, לאנשים כדי לעורר בהם את הזעם וכולי, הם דברים שכמובן אין להם שחר, והראשון שיודע שאין להם שחר הוא ראש הממשלה עצמו שמשמיע אותם, וזה עצוב מאוד. אני רק רוצה להזכיר שכל הליווי מבחינת ראש הממשלה לכל החשדות, החקירות וכולי, היה לא יהיה כלום כי אין כלום. עכשיו אם אנחנו מדברים, וזה לא רק על ההיבט הטכני, אנחנו הולכים לבחירות פעם אחר פעם, וכל המאמצים נעשים גם מטעם ההגנה במשפט הזה, כדי שהדברים לא יתברר. אז מנסים לפסול חלק מכתב האישום, ומנסים לפסול ראיות, ואם אנחנו סברנו, או נאמר בלכתחילה, שקודם האיומים והלחצים יפנו לתביעה, לאחר מכן היועץ המשפטי, ולאחר מכן לשופטים, אנחנו רואים שהדברים נעשים במקביל, כן. שגם חברי כנסת כבר פונים לשופטים ואומרים להם שאם לא, אם לא תדחו, אז אנחנו נקבל 40 מנדטים אחר כך וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, מין סוג של משפטים שממש לא צריכים להיאמר. אז בואו ניגע באמת בנקודה הזאת, שמענו גם את יריב לוין, יושב ראש הכנסת, מדבר על דחייה פוטנציאלית של שלב ההוכחה במשפט, עורך הדין בחר, מה באמת הסכנה שבדבר כזה? האם באמת אולי לא צריך לקחת בחשבון את העובדה שאנחנו נמצאים במערכת בחירות רביעית, ואולי לדחות את המשפט באמת את שלב ההוכחות לאחר הבחירות? תראי, אני חושב שהאתגר הגדול, בגלל שהמשפט הזה הוא מתנהל הרבה מאוד כמובן בזירה הציבורית, הוא משפיע על כל החיים שלנו כאן, צריך לנתק ולנסות להיות כמה שיותר מקצועיים, וזה יהיה האתגר של בית המשפט. בית המשפט, ואני חושב שאני הייתי מציע כלל אצבע, לפעול בשוויוניות כלפי ראש הממשלה, ושאר הנאשמות נשמים בתיק, וגם הם צריך לשאול מה הם רוצים, או לחשוב מה הם רוצים, ומה טובתם. לפעול בשוויוניות כמו שפועלים בתיקים אחרים. ובתיקים אחרים לא מתחשבים בדרך כלל, לאורך כל כך הרבה זמן, כי אנחנו כבר, יש הרבה מאוד מערכות בחירות, כן? וגם יש לפני מערכות בחירות ואחרי מערכות בחירות, ולכן נשמים חיים לא זוכים ללוקסוס הזה, שיבואו ומתשמעו, עכשיו בחודשיים, שלושה הקרובים זה פחות נוח לי, בואו נתחיל מאוחר יותר.